כן, אנחנו נפתור את ה... נפתור משוואות מעריכיות. אין כמו ללמוד את זה על ידי דוגמאות, ועל ידי כל דוגמה ודוגמה לתת הסבר. בסדר? אז בואו נתחיל מהתרגילים הראשוניים, נקרא לזה. השאיפה שלנו לגרום לזה שזה יהיה אותו בסיס. אותו בסיס. אז צריך לדעת קצת חזקות, מקסימום משחקים במחשבון. בסדר? לוקחים מחשבון ומנסים. אנחנו צריכים לגרום, זה נקרא בסיס, וזה מעריך, החזקה. בסדר? זה החזקה. אז אנחנו צריכים שיהיה אותו בסיס. אותו בסיס. אז אני יודע ששמונה זה 2 בחזקת 3. אז בואו נרשום רגע, 2 בחזקת x שווה 8 זה 2 בחזקת 3. ברגע שגרמנו לזה שהבסיסים זהים, אתם רואים 2 בחזקת x, 2 בחזקת 3, ברגע שהבסיסים זהים, אז אנחנו אומרים, אז החזקות שוות. אז בעצם x שווה 3. בואו נעשה עוד אחד. הנה, 5 בחזקת x, ופה 25. אז אני יודע ש-25, אני יכול לפרק אותו, זה בעצם 5 בחזקת 2. וזה נשאר 5 בחזקת x. גרמתי לזה שיש אותו בסיס. אם יש אותו בסיס, אז נשווה בין החזקות. זאת אומרת ש-x, החזקה של השמאלי, שווה ל-2, החזקה של הימני. בואו נמשיך. 8 בחזקת x ופה 2. 2, אנחנו יכולים לרשום ברגע שמספר רשום ככה בלי כלום, אז זה בעצם זה חזקה 1. 2 בחזקת 1. 8, אני צריך לגרום לזה לאותו בסיס, שיהיה אותו בסיס. אז עדיין אני זוכר ש-8 זה 2 בחזקת 3. בואו נרשום את זה. במקום 8 אני ארשום 2 בחזקת 3, סגור סוגריים ו-x. שווה 2 בחזקת 1. מחוקי החזקות אני יודע שיש מספר, חזקה בחזקה זה נקרא. אתם רואים? 2 בחזקת 3 בחזקת x. מה שנקרא חזקה בחזקה. אז תרשמו לכם את הכלל. שיש חזקה בחזקה, כופלים בין החזקות. זה בעצם 2 בחזקת 3 כפול x. כופלים בין החזקות. חזקה בחזקה, כופלים בין החזקות. שווה 2 בחזקת 1. והנה עוד פעם גרמנו שיש אותו בסיס. אם יש אותו בסיס, מה אנחנו עושים לחזקות? משווים ביניהם. 3x, החזקה של זה, שווה ל... החזקה של זה שווה 1, וקיבלנו עכשיו משוואה פשוטה, צריך לפתור אותה בסך הכל. נחלק ב-3, x שווה שליש. הלאה, 4. מי שלא מרגיש ביטחון בחזקות, יכול לקחת מחשבון ולנסות. 81 או 27, 27 זה נראה משהו, כן, 3 בחזקת. תנסו במחשבון, תנסו במחשבון, זה יוצא 3 בחזקת 3. 27 זה 3 בחזקת 3. אוקיי, עכשיו, 81, אוקיי, אז אנחנו לא פתוחים, לוקחים את המחשבון ומנסים, תראו, נעשה 3 בחזקת 4, כדי שיהיה אותו בסיס. אם 27 זה 3 בחזקת 3, זה ננסה עם 3. 3 בחזקת 4, הנה 81. ה-81, 81 זה 3 בחזקת 4. מה עשיתי פה? 3 בחזקת 4, סליחה, 81 בחזקת x. עוד פעם, את 81 פירקתי ל-3 בחזקת 4, וכל זה, 81 זה בחזקת x. שוב, מה יש לנו? חזקה בחזקה. 3 בחזקת 4 בחזקת x. אם יש לנו חזקה בחזקה, כופלים בין החזקות. 3 בחזקת 4x שווה ל-3 בחזקת 3. שוב, גרמנו שיש לזה אותו בסיסים, ולכן משווים בין החזקות. 4x שווה 3. נחלק ב-4, x שווה 3/4. ממשיכים. הפעם, הוסיפו לנו פה איזה משהו, 3 כפול 25 בחזקת x שווה 15. איך אני אשווה בין הבסיסים? אבל בעצם אין מה להיבהל. שימו לב, אני יכול לחלק את המשוואה ב-3. זה לחלק ל-3 וזה לחלק ל-3. מה יקרה פה? זה וזה, 3 ו-3 מצמצמים, נשארנו עם 25 בחזקת x, 15 לחלק ל-3 זה 5. כמו שאמרנו שיש מספר לבד, נרשום לו חזקה 1. 25, אני יודע ש-25 זה 5 בחזקת 2, אז זה 25, אני שם אותו בסוגריים, וזה 25 בחזקת x, כלומר 5 בחזקת 2 זה 25 בחזקת x, שווה 5 בחזקת 1. מה אמרנו? שיש חזקה בחזקה, מה אנחנו עושים? כופלים. אז בעצם יש לנו פה 5 בחזקת 2 כפול x, חזקה בחזקה כופלים, שווה ל-5 בחזקת 1. שוב, הגענו לזה שהבסיסים שווים. אם הבסיסים שווים, זה אומר שנשווה בין החזקות. 2x שווה 1. נחלק ב-2, x שווה חצי.
אנחנו ממשיכים לתרגיל 6. 7 בחזקת x מינוס 1, אין לי מה לעשות איתו כרגע. 49, אני יודע שזה 7 בחזקת 2. שוב, גרמנו לזה שהבסיסים יהיו שווים, זהים, ולכן אפשר לומר שהחזקות שוות. x מינוס 1 שווה לחזקה הזו, שווה 2. זה נפתור, נעביר מינוס 1 לצד שני בפלוס, x שווה 3. הלאה. נעבור ל-7. עוד פעם, יש לנו 2 כפול איזה משהו ו-54. אפשר לחלק פה ב-2. גם את זה ב-2 וגם זה מתחלק ב-2. 2 ו-2 מצטמצם, קיבלנו 3 בחזקת 2x ועוד 1 שווה. כמה זה 54 חלק 2? או שתעשו במחשבון, או שתראו. אני עושה בעל פה, 50 לחלק ל-2 זה 25, 4 לחלק 2 זה 2, וביחד זה 27. 27 מוכר לנו כבר לפני זה, הוא כן חזקה של 3. זוכרים מה זה היה? אם לא זוכרים, תשתמשו במחשבון. 27 זה 3 בחזקת 3. אני כל פעם מסתכל על הבסיסים כדי שיהיה לי אותו בסיס. וזה אני משאיר אותו בבסיס 3 בחזקת 2x ועוד 1. חזקות זהות, כל הזמן השאיפה שיהיה אותן חזקות. אם החזקות זהות, אנחנו בעצם נשווה, אם הבסיסים זהים, אנחנו נשווה בין החזקות. נשווה בין החזקות. החזקה הזו, 2x ועוד 1, שווה לחזקה השנייה, 3. את זה פותרים כמו שפותרים משוואה פשוטה, נעביר את ה-1 לצד שני, 2x שווה 3 פחות 1 זה 2, נחלק ב-2, x שווה 1. טוב, נעבור לשאלה הבאה, 8. 16, 32. אני יודע שזה, אתם צריכים לחפש, כלומר, אני יודע בעל פה שזה 16 זה 2 בחזקת 4, אבל אם לא, קחו את המחשבון, תנסו. אנחנו צריכים בשלב הזה לנסות חזקות קטנות, כן? הנה, אני אעשה 2 בחזקת 3, זה 8, לא טוב. אני אעשה 2 בחזקת 4, יצא לי 16. אז כנראה גם 32 זה בבסיס 2. בואו ננסה 2 בחזקת 4 עשינו, אז נעשה 2 בחזקת 5. 32, יפה מאוד. אז אני יכול לפרק את זה. 16 זה בעצם 2 בחזקת 4, כמו שראינו, ו-32 זה 2 בחזקת 5. זה 32. אבל זה בחזקת x חלקי 5 מינוס 2. מה קורה כשיש חזקה בחזקה? כופלים. יש פה 2 בחזקת 5 בחזקת הביטוי הזה. כשיש חזקה בחזקה כופלים. 5 כפול החזקה הזו. רק תראו, בגלל שזה ביטוי, שימו את זה בסוגריים. כ-5 מינוס 2. שווה 2 בחזקת 4. יש לנו אותם בסיסים, אז אנחנו נשווה בין החזקות. החזקה הזו, 5 כפול x חלקי 5 פחות 2, שווה לחזקה הזו, כי הבסיסים שווים. עכשיו גם פה זו משוואה פשוטה, אולי נראית בהתחלה מוזרה, אבל זו משוואה של כיתה ז', אין מה להתרגש. נפתח סוגריים, 5 כפול זה, זה יוצא 5 כפול x חלקי 5, אז 5 ו-5 מצמצם זה בסך הכל x. כן, עשיתי 5 כפול הביטוי הזה, פחות 5 כפול 2 זה 10. שווה 4, נעביר את המינוס 10 לצד שני, ופלוס 4 ועוד 10, x שווה 14. נעבור לשאלה 9, 10 סיימנו. אז בואו נראה, 8 אנחנו כבר אמורים להכיר, 8 זה 2 בחזקת 3. רשמתי את 8, זה 2 בחזקת 3. וכל זה בחזקת x, אז אני רושם את זה פה. וזה 2 בחזקת x ועוד 4. מה קורה כשיש לנו חזקה בחזקה? חזקה בחזקה, אנחנו כופלים. זה 2 בחזקה, 3 כפול x. חזקה בחזקה, נכפול בין החזקות. וזה שווה ל-2 בחזקת x ועוד 4. עוד פעם, הבסיסים זהים, ולכן החזקות שוות, נשווה בין החזקות. 3x שווה x ועוד 4. אני אעביר x לצד שני במינוס, אז זה עושה 3x. מינוס x זה 2x שווה 4. נחלק ב-2. נחלק ב-2, x שווה 2. 4 חלקי 2 זה 2. x שווה 2. ותרגיל אחרון לשיעור הזה, 3 בחזקת x, 9. אנחנו כולנו צריכים לדעת שזה 3 בחזקת 2, אז רשמתי את 9, 3 בחזקת 2, וזה בחזקת 1 מינוס x. עוד פעם, חזקה בחזקה כופלים. זה 3 בחזקת x, זה 3 בחזקת 2 כפול 1 מינוס x. כופלים בין החזקות. רק לא לשכוח, בגלל שזה ביטוי, לשים אותו בסוגריים. עוד פעם, אותו בסיס,
אז בעצם אם הבסיסים זהים, נשווה בין החזקות. x שווה 2 כפול 1 מינוס x. פתיחת סוגריים, אני אעשה את זה פה אולי. x שווה 2 כפול 1 זה 2, 2 כפול מינוס x מינוס 2x. נעביר את זה לצד השני בפלוס 2x ועוד x, 3x שווה 2, נחלק ב-3, x שווה 2 שליש. זהו, זה הכל החברים, זה השיעור הראשון. השיעור הבא אני אעשה, אני אפריד. אם השיעור מתאים רק ל-4 יחידות, רק, סליחה, 4 ו-5 זה תמיד ילך ביחד. אבל אם הוא מתאים רק ל-5, אז אני אכתוב בכותרת של השיעור רק לתלמידי 5 יחידות. בסדר? בינתיים לא כתבתי כלום, אז זה מתאים ל-4-5 יחידות. זה הכל חברים, ניפגש בשיעור הבא.